בראשית המאה ה-20 חיו במזרח אירופה שני רבנים שההשפעה שלהם על הישיבות הייתה עצומה. הם פיתחו שיטות לימוד שעד היום בישיבות, אני רוצה לקוות שהתקדמו מהם, אבל משתמשים בהם. הם פיתחו שתי שיטות לימוד שונות בתכלית זו מזו, הם יצאו מנקודת מוצא אחת והגיעו למסקנות שונות, אנחנו הולכים להתחקות אחרי שיטות הלימוד שלהם. המפורסם יותר, לפחות בציונות הדתית, הוא בבריסק, ברסט ליטובסק, שבבלרוס של היום, חי ופעל רב חיים סולובייצ'יק, הידוע בכינויו בעולם הישיבות רב חיים. בציונות הדתית הוא מוכר בעקבות ישיבה בהחלט מכובדת שממשיכה בדרכו, ובעקבות העובדה שהיה לו נכד שהוא מאוד מאוד מוכר בציונות הדתית, הרב סולובייצ'יק, בעולם הישיבות הקלאסי, בהחלט אפשר להגיד גם החרדי, יש שם כל מיני אינטלקטואלים שיודעים שהיה לרב חיים נכד שהתפלסף והיה הוגה, אבל כשהם אומרים רב חיים סתם, הם מתכוונים לאחד ברור מאוד, וזה רב חיים סולובייצ'יק, ההשפעה שלו לעולם הישיבות ולימוד התורה הייתה עצומה. פחות מוכר, אבל לא פחות חשוב, בגרודנה שבליטא חי ופעל באותה תקופה טיפה מאוחר יותר רב שמעון שקופ, ושניהם יצאו מאותה נקודת מוצא, אבל הם הגיעו למסקנות שונות, לעתים אפילו הפוכות. מה נקודת המוצא שהם יצאו ממנה? הייתה נקודת מוצא מאוד מאוד טריוויאלית. אלוקים, השם אלוקי ישראל, הוא גדול, חכם, למעלה. אנחנו האנשים קטנים, טיפשים, למטה. אנחנו לא פרטנרים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יכולים להיות הפסיכולוגים הטועי הזקן שלו, להבין בדיוק את כוונותיו ואת רצונותיו ואת מעשיו, ואותו דבר ביחס לתורה. אנחנו קטנים מכדי להבין את חוכמתו של הקדוש ברוך הוא המתגלית בתורה. התורה על פי הזוהר היא נובלות חוכמה דלמעלה, וגם אם אנחנו הרבנים בעלי הכרס והזקן, לפעמים יש איזו תחושה שאנחנו מקרינים שלא בכוונה, שאנחנו מבינים את התורה מופלאה, אז כמובן הדבר הזה איננו נכון, בוודאי לא בצורה מלאה. אם אוכל לציין את זה בדרך קצת עוקצנית של רבי עקיבא איגר, המכונה רבן של בני הגולה, שבשמחת תורה אחד, אחרי שעברו 40 שנה, שבהם העלו אותו ברציפות כחתן תורה בקהילתו בפוזנן, הוא אמר, וואלה, 40 שנה אני חתן עם התורה ואני עדיין לא מכיר את הקלה. כן, זה אמר בעל שם טוב הקדוש על התורה, תורת השם תמימה משיבת נפש, התורה היא כמו קלה בתולה תמימה, אל תשגו באשליות, עוד אף אחד לא מבין אותה לעומקה. אבל כאן נשאלת השאלה, אם התורה היא כזאת עמוקה, ואלוקים הוא כזה חכם, ובני האדם הקטנים והדי דבילים לא מסוגלים להבין אותו, אז מה אנחנו עושים כאן? למה אתם בכלל מקשיבים? מילא אני כבר, כפי שאמרתי, יותר מ-40 שנה בחלה של תורה, אבל אתם חבר'ה צעירים, בריאים, מה לכם לחפש בעניין הזה? זו שאלה שגם רב חיים וגם רב שמעון נתנו עליה את הדעת. הם נתנו תשובות, אבל מיד נראה שהתשובות הן שונות, וכאן ואילך יתחיל גם התפתחות של שיטות לימוד שונות. נתחיל בתשובה של רב חיים בכל מיני איגרות שיש לנו לתלמידיו, מסורות משפחתיות שיש לנו בשמו. רב חיים נשאל על ידי תלמיד, איך זה שאדם לומד תורה? והוא תחילה ענה, השאלה הזאת אין לי עליה תשובה, אבל היא גם לא לגמרי מעניינת אותי.
כי כבר גדולים ממני מהלכי השרת, במעמד הר סיני שאלו את הקדוש ברוך הוא על משה רבינו, מה לילוד אישה בינינו, ולא קיבלו תשובה. אם הם לא קיבלו תשובה ולא בדיוק הבינו את העניין, אז לגיטימי שגם אני לא הבין. אני כעובדה יודע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אמר לנו לשמור את הלכותיה, וכדי לשמור את הלכותיה עלינו ללמוד אותה ולהתחבר אליה. זה מה שענה רב חיים מבריסק, אבל כתוצאה מזה הוא גזר איזשהו כלל. מהו הכלל שאותו הוא גזר? מה התחומים שאותם לגיטימי ללמוד בתורה? אנחנו קיבלנו את התורה על מנת לקיים אותה. אני אשתמש פה רגע בטלפון המרובע שיש לי כאן, כדי להדגים. אנחנו קיבלנו את התורה כדי לקיים אותה. כדי לקיים אותה אנחנו צריכים לדעת אותה. אבל בואו נראה מה אנחנו צריכים לדעת בשביל לקיים. כאן רב חיים חילק בין שני מושגים על פי נכדו הרב סולובייצ'יק. למושג אחד נקרא הבנה ומושג שני נקרא הגדרה. להגדיר את הכתוב בתורה בצורה העמוקה והיסודית ביותר. אנחנו יכולים, אנחנו רשאים, אנחנו מחויבים ומוכרחים, כי אחרת לא נדע איך לקיימה. להבין אותה, איננו מחויבים, וממילא גם איננו רשאים, איננו יכולים. מה ההבדל בין הגדרה לבין הבנה? כאן אתם יכולים להשתמש ביכולות שאתם היותר עממים בהם ממני. אתם בשלב הזה של מעבר בגרויות, אולי חלקכם רובכם עשה בגרות בלשון, והבגרות בלשון היא כלי מאוד מאוד טוב בשביל להבין את מה שאמר רב חיים. כשאנחנו שואלים מה ההבדל בין הגדרה לבין הבנה, אנחנו משתמשים בכלי הבלשני, והוא לנסות להבין את המילים מתוך שורשם, לרדת לשורש. הגדרה היא מלשון גדר. מה עושה גדר? אני לוקח פה את היחידה המרובעת הזאת. גדר תוחמת ומפרידה בין מה שבפנים למה שבחוץ. הגדרה היא מלשון גדר. למשל, אם המורה הנחמד או פחות נחמד שלנו למתמטיקה מספר לנו שמשולש זה קו שבור סגור בין שלוש צלעות, כל אחד יודע כבר את ההמשך, שאם זה לא שבור, אם זה לא סגור, אם זה לא עם שלוש צלעות, זה יכול להיות הרבה דברים, זה לא יהיה משולש. הגדרה אומרת מה בפנים, מה בתוך הגדר ומה מחוץ לה. הבנה זה מלשון להתבונן, להסתכל על הבפנים עצמו, או במילים אחרות הגדרה עונה לשאלות. מה? כמה? הבנה עונה לשאלות למה, מדוע, מה אתה, מה הסברה, או למה לא וכולי. להגדיר אנחנו רשאים, להבין איננו יכולים. עד כאן דברי רב חיים. בשמעון שקופ לא חלק על העובדה שהאדם הוא קטן למטה טיפש והאלוקים גדול למעלה חכם, אבל הוא אמר, אם ננסח את זה באמירה שאני אשתמש בשפה שלי, העובדה שהקדוש ברוך הוא על החכם בעין, זה לא אומר שהוא על חכם באלף, שהוא לא חכם. או במילים אחרות, הקדוש ברוך הוא חכם יותר, אבל זה לא אומר שאין לי יכולת
להתקרב אל הקדוש ברוך הוא עם החוכמה. ואני כן, ואת קו השבר הזה, אולי, את החיתוך החד בין הגדרה לבין הבנה, רב חיים מבריסק, רב שמעון שקופ לא קיבל. הוא אמר, אני יכול להגיד שאני בוודאי לא יכול להבין את הדברים במאת אחוזים. אני לא פסיכולוג של הקדוש ברוך הוא, אני לא חבר שלו, אני לא מורה שלו. אני צריך את הענווה והידע שיש ביניהם מפרשים. אבל אני יכול קצת בערך, קצת להתקרב. אני לא יכול לקמת את זה מלשון כמות. אם אני יכול להבין 20% או רק 2 פרומיל, אבל אני יכול להתחיל. בנקודה הזאת שנראית לכאורה נקודה שלא מעניינת אתכם בכלל, כי למה באים חבר'ה לישיבות במגזר הציוני? גם החבר'ה רציניים, בדרך כלל לדאבוני, לא באים אלינו כדי, אל הישיבות, כדי להיות ארזי לבנון גדולי תורה, אלא באים להיות חכמים יותר, טובים יותר, יראים יותר, לענות על שאלות לעצמם, שאלות של זהות, שאלות של בחירת דרך, שאלה של סגנון הגמרא, זו שאלה שלא בדיוק מעניינת אתכם בשלב הזה של השמינית, בוודאי לא כשאתם שחוקי קורונה ובכלל לא יודעים מה קורה איתכם. אבל אני רוצה לתאר לכם איזשהו סיוט ובואו לגמור את החלק הראשון שלי. יש משפחת קלמזון, משפחתי, קוראים לי בני קלמזון, מאוד מאוד אוהבת לטייל. והבעיה שזה שאנחנו אהבנו כל כך לטייל, ויש לנו ג'יפ, והיה לנו ג'יפ, וטרקטורון, וכל מיני אמצעים, זה לא אומר שאנחנו יודעים לטייל. או במילים אחרות, אם הייתם שואלים כל מיני יחידות חילוץ בכל מיני מקומות בארץ, יש לנו בדיחות איך הם רק שומעים את השם משפחת קלמנזון וישר נכנסים לכוננות. כי למה? לי יש יכולת ניווט עלובה מאוד, במיוחד במקומות שהשבילים לא מסומנים, והסיוט הוא מזלג שבילים. מה זה מזלג שבילים? מזלג שבילים זה שני שבילים. אם יש שביל אחד שהולך דרומה, ושביל אחד שהולך צפונה, גם יהודי עם כושר התמצאות עלוב כמו שלי יכול להסתדר. אבל מה קורה כשיש שני שבילים? הולכים בערך לאותו מקום. אחד ממשיך לנו את הדרך אל היד. השני או שעושה איזה לופ או שסתם נגמר באיזה סבך כי מישהו היה צריך לעשות משהו, או פתאום יורד לעומק של הוואדי, אני לא יודע מה להגיד עליו. לי במשפחתי שלי הייתה סגולה לבחור את השביל הלא נכון, וגם שפעם בתסכולי אמרתי, נראה לי השביל הזה, אני אלך לשביל השני, גם אז פספסתי. למה אני מביא את מזלג השבילים הזאת כדוגמה של תסכול אישי בעברי? אני מביא את זה כי נראה לכם שאני הולך לעסוק בדקויות, וזה שני דרכים שבסך הכל מתפצלות בעניין מאוד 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 איזוטרי בודד שנוגע לכל מיני חפרנים שמתעניינים במקצועיות של התורה. אנחנו נראה בהמשך השיעור בפעם הבאה שהעסק רק מתחיל והולך ומתרחב ונוגע לתחומי יהגות, לתחומי השקפת עולם, ציונות ואנטי ציונות וכולי. ננסה להראות את זה בפעם הבאה.